עכשיו בואו נבחן אולי את מעמדנו הבינלאומי בהקשר של אזורים מסוימים בעולם. נתחיל ביחסים עם אירופה. למה אירופה? משתי סיבות. אחת, אירופה היא עדיין שותפת הסחר מספר אחת של מדינת ישראל בעולם כולו. לא פחות משליש מהסחר של ישראל מתבצע מול אירופה. אירופה היא למעשה היעד המובהק שלנו מבחינה תרבותית, מבחינה כלכלית, מבחינה אינטלקטואלית. הרבה ישראלים שמסיימים את הבית ספר, את הצבא, נוסעים ללמוד באוניברסיטאות באירופה. לכן המחשבה כאילו אנחנו מוקצים באירופה, כל האירופאים אנטישמים, האירופאים שונאי ישראל, הקונספציה הזאת, הדעה הזאת היא מאוד מאוד לא מדויקת. חלקכם שמעו על האיחוד האירופי. האיחוד האירופי זה ארגון שקם מיד לאחר תום מלחמת העולם השנייה, על מנת לקרב בין מדינות אירופה, בתחום הכלכלה, בתחום הפוליטיקה, בתחום התרבות, המדע, התעסוקה, על מנת להביא לכך שלעולם שוב לא תתרחש מלחמה בסדר גודל של מלחמת עולם על אדמת אירופה. הארגון הזה התחיל ממעט מאוד מדינות, 6 מדינות בסך הכל, ותפח והלך עד שהיום הוא מונה 28 מדינות. למעשה רובה המכריע של יבשת אירופה משתייך לאיחוד האירופי. אסיה עד לפני 20 שנה נחשבה יבשת מתפתחת שזוחלת הרבה מאחורי העולם המערבי. היום זו היבשת שמתפתחת בקצב המהיר ביותר. למעשה אסיה היא הקטר של הכלכלה העולמית. מול הודו יש לנו סחר הדדי של יותר מ$5 מיליארד בשנה. $5 מיליארד בשנה. גם פה כששואלים אותנו מה המעמד הבינלאומי שלנו מול הודו, אז אם אתם מסתכלים על הנושאים של, שקשורים לפלסטינים, להתנחלויות, לטרור, אנחנו לא רואים עין בעין עם ממשלת הודו. מצד שני, נשיא הודו היה פה רק לפני מספר חודשים. הודו התחילה לשנות את ההצבעות שלה באום על מנת להתאים את העמדות שלה יותר ויותר לעמדות הישראליות, והודו עושה מאמצים כבירים להעמיק את הסחר ההדדי עם ישראל. מול סין יש לנו סחר הדדי שהוא לא רחוק מהסחר שיש לנו עם הודו, יותר מ$4 מיליארד בשנה. אותו דבר אפשר לדבר ולפרט לגבי יפן, דרום קוריאה ועוד כלכלות שעומדות להצטרף אליהן בשנים הקרובות, כמו וייטנאם, שהיא כלכלה סופר מתפתחת בדרום מזרח אסיה, תאילנד, הפיליפינים. המסר שלי הוא כשאתם מסתובבים לכם באסיה, שם לא תשמעו כמעט ביקורת על איזשהו נושא ששנוי במחלוקת. להפך, ברוב מדינות אסיה תשמעו רק שבחים על כמה ישראל הצליחה להשיג בזמן כל כך קצר. זה סממן מובהק של מעמד בינלאומי מאוד מאוד חזק. כפי שכולנו יודעים, אוכלוסיית ישראל עומדת כיום על בערך 8.3 מיליון איש, אזרחים, מתוכם בסביבות 1.5 מיליון אזרחים מברית המועצות לשעבר. למעשה, ישראל היא המדינה שבה שיעור דוברי הרוסית הוא הגבוה ביותר בעולם מקרב המדינות שלא היו חלק מברית המועצות לשעבר. זה אומר שיש קרבה תרבותית, כלכלית ופוליטית בין ישראל לרוסיה. ישראל היא אחת המדינות הבודדות בעולם שנהנית מיחסים פנטסטיים גם עם ארצות הברית וגם עם רוסיה. שאר מדינות העולם, במיוחד מדינות אירופה, צריכות לבחור למי הן מתקרבות. אין הרבה מדינות שיכולות ליהנות מכל העולמות כפי שאנחנו עושים את זה. וזה חשוב להדגיש, זה לא רק ברמה המדינית, זה גם ברמה הפרסונלית. יש יחסים אישיים מצוינים בין הצמרת בישראל, במדינת ישראל, הצמרת ברוסיה. ולא רק הצמרת הפוליטית, גם הצמרת האקדמית, הצמרת הכלכלית. יש לנו כל שנה דיאלוג כלכלי-מסחרי בין ישראל לרוסיה. יש תיירות פורחת בין ישראל לרוסיה. היצוא החקלאי מישראל לרוסיה שובר שיאים חדשים בשנים האחרונות. אנחנו חברים במועדון הכלכלות העשירות ביותר בעולם. למרות זאת, אנחנו עדיין מקבלים את הסיוע הכי גדול
שארצות הברית נותנת לאיזושהי מדינה ברחבי העולם. מדי שנה אמריקה נותנת לישראל יותר מ$3 מיליארד. סיוע של $3 מיליארד, גם בתחומים אזרחיים וגם בתחומים צבאיים. לכן, על אף כל אי הסכמות שעליהם דווח בתקשורת, מעמדה של ישראל בארצות הברית עדיין איתן. מאז ומעולם, כל המועמדים לנשיאות ארצות הברית, ולא כל קשר למפלגה שממנה הם באו, הרפובליקאים או הדמוקרטים, הצהירו כולם על ידידות אבסולוטית, חברות מושלמת עם מדינת ישראל. ולכן, זו אינדיקציה מובהקת לכך שהידידות עם ישראל בזירה הפוליטית האמריקאית היא חוצה גבולות. לגבי ארצות הברית ניתן גם לומר שהידידות עם ארצות הברית באה לידי ביטוי באום. רובנו מכירים את הסרט ההיסטורי שמראה ישראלים ספונים בבתים ליד מכשירי הרדיו ומקשיבים לשידור החי ברדיו מעצרת האום וסופרים כמה מדינות הצביעו בעד וכמה נגד. ובכן, זו העצרת כללית של האום. שם לכל מדינה יש קול אחד שהוא שווה ערך לקולות של המדינות האחרות. אבל המוסד היותר חשוב בתוך האום זה לא העצרת הכללית אלא מועצת הביטחון. זה המועדון היוקרתי האקסקלוסיבי בתוך האום, שבו חברות רק 15 מדינות מתוך 193. ומתוך ה-15 מדינות האלו, 5 הן חברות קבע. אלו 5 המדינות שניצחו במלחמת העולם השנייה, ארצות הברית, רוסיה, בריטניה, צרפת וסין. ולכן, 5 מדינות האלו הן חברות קבע במועצת הביטחון, וזה אומר שיש להן זכות וטו. מה זה זכות וטו? זה אומר שאם אחת מה-5 האלו מתנגדת לאיזושהי החלטה במועצת הביטחון, היא יכולה להרים דגל אדום, זכות הווטו, וההחלטה הזאת לא מתקבלת. וחשוב להזכיר שההחלטות של מועצת הביטחון הן מחייבות את כל הקהילה הבינלאומית. וכל פעם שיש סכנה שמועצת הביטחון או האום יקבלו החלטה כנגד ישראל, ארצות הברית מרימה את הדגל האדום ועושה שימוש בזכות הווטו. ולכן חשוב לזכור שעל אף אי הסכמות בינינו לבין ארצות הברית בנושאים מסוימים, אין לנו ידידה יותר חשובה ויותר אפקטיבית בזירה הבינלאומית מאשר ארצות הברית של אמריקה.